שלום, שמי רונית שמעיה ואני בונה אתרי אינטרנט. אני מעצבת, בונה, מקדמת. אני וובמאסטר במקצוע שלי. ואני רוצה לדבר איתכם על קוד אתר שבנוי נכון למנועי חיפוש. זה לא משנה באיזה קוד כותבים את האתר, אם זה ASP, PHP, מה שחשוב בסופו של דבר זה מה שמנועי חיפוש קוראים. ועל זה צריכה להיות שליטה שלכם כשאתם מקבלים אתר לניהול תוכן. מה שקובע בקוד זה בעיקר הטייטל, היום, הכל נכון להיום, מחר זה יכול להשתנות. מה שקובע זה הטייטל והמטה דסקריפשן. ואתם יכולים לראות, כשאני פותחת אתר אינטרנט ואני מציגה את קוד המקור שלו, אז זה המיקום של הטייטל וזה המיקום של הדסקריפשן. בנוסף יש קודים נוספים בעמוד שצריכה להיות לכם שליטה בכל עמוד בנושאים האלה. האינטרנט מתקדם במהירות מסחררת, אני כבר מ-99 בתחום, כבר 10 שנים ולא משתעממת, אני ממש אוהבת את מה שאני עושה, כי כל הזמן אני צריכה להתאים את עצמי גם לפיתוחים בעיצוב אתרים, גם הקודים שמשתנים, גם מנועי חיפוש, גם חברות שנותנות לנו מוצרים בחינם ושעוזרות לנו לקדם. אני בכלל קוראת לאינטרנט כלי רוחני שעוזר לנו להתפתח, ואני מאוד אוהבת להציג אנשים כמו שהם רוצים להיות מוצגים באינטרנט, וגם לעזור להם לקדם את העסק שלהם בכך שאני בונה אתר שיתאים לאופי הלקוחות שהם מחפשים. אני אראה לכם עכשיו שורה של אתרים, חלקם נראים מאוד מאוד יפה, אבל הם לא אפקטיביים באינטרנט, וחלקם העיצוב שלהם פשוט יותר ונגיש יותר. תסתכלו על פייסבוק, איזה עיצוב. מאוד שמחתי כשפייסבוק נפתח וראיתי את העיצוב של פייסבוק, כי מה שחשוב זה התכנים שבתוך פייסבוק והיכולת של כל אחד להביע את עצמו. או תסתכלו על גוגל, איך שהם מפתחים את האתר שלהם. ככה צריכים להיות אתרים בנויים, וגם אתר של כל אחד ואחד מאיתנו. כמובן עם הלוגו שלו ולוגו מקצועי ולוגו לאינטרנט, הרבה פעמים שונה מלוגו גרפי לתחום המודפס, שגם בו עבדתי כמה וכמה שנים טובות. וגם היום אפילו החומר המודפס, אם יצא לכם להביט בחוברות, כל הזמן אנחנו מקבלים חוברות ופרסומים, הפונט הוא אריאל, כי זה מה שמוביל היום באינטרנט, זה מה שצריך להיות בכל אתר. העיצובים הם כמו של מסכים, ואני מאוד נהנית ממה שאני עושה, ואתם מוזמנים לשלוח לי מייל ולשאול אותי שאלות, ואני אענה לכם. תודה רבה.